שלום לכולם, היום נדון בסרטון בשימוש בבינה מלאכותית במהלך כתיבת העבודות בבתי הספר. קודם כל, מהי בינה מלאכותית וכיצד היא רלוונטית לסרטון? בינה מלאכותית היא שם כולל למערכות מחשוב מתקדמות ומסוגלות ללמוד את המציאות ולהמליץ על החלטות שונות בהתאם לכך. בזמן האחרון הבינה המלאכותית החלה לחלחל להיבטים שונים של חיינו, ואחת הדוגמאות הבולטות לכך היא מערכת החינוך. כתלמיד הלומד במערכת החינוך בכיתה י', אני יכול להעיד שנתקלתי בתלמידים שהשתמשו בבינה מלאכותית בכתיבת עבודותיהם, למרות שכיום השימוש בהם אסור. אף על פי שישנם שמאמינים שהמצב הנוכחי הוא טוב, אני ועוד רבים אחרים מאמינים שמערכת החינוך לאפשר לתלמידים להשתמש בבינה מלאכותית בכתיבת עבודותיהם. ראשית, הבינה המלאכותית משפרת את המערך הלשוני שבעבודה כתובה. הבינה חושפת את התלמידים למילים גבוהות ולמשקל לשוני גבוה, וכך העבודה שלהם משתפרת. בנוסף, ישנן מערכות בינה מלאכותית, כמו גרמלי, שעוזרות לתלמידים לכתוב את העבודה בשפה גבוהה ומלוטשת היטב. לפי מאמר שפרסם הרמן בשנת 2022 באתר האטלנטיק, הבינה המלאכותית שיפרה טיוטות וחיבורים שהגישו תלמידים, שדרגה את סגנון עבודתם והפכה את הטקסטים שהגישו תלמידים לברורים ומובנים יותר. שנית, הבינה המלאכותית נותנת הכוונה למאגרי מידע עצומים ונרחבים, בהם יוכלו התלמידים להשתמש בכתיבת עבודתם, וכך לעזור להם להיחשף ליותר מידע רלוונטי שהם צריכים. כתוצאה מכך, העבודה שהם כותבים משתפרת באופן משמעותי, וגם התלמידים לא מבזבזים זמן רב על חיפוש מקורות מידע רלוונטיים, ומתמקדים יותר בתוכן המאמר. לפי האתר של ChatGPT ישראל, ChatGPT מובנה על גוף טקסטואלי עצום וכל המגוון של מקורות, כולל אתרי אינטרנט, ספרים, מאמרים, כתבות ועוד. ChatGPT ומערכות בינה נוספות יכולות לספק לתלמידים את מקורות מידע אלו, וכך לעזור לתלמידים להיחשף ליותר מקורות מידע. בניגוד לכך, יש הטוענים שהבינה מלאכותית לפעמים מכוונת אנשים לאתרים שהם לא נחשבים מהימנים ומפיצים פייק ניוז, אך זה לא תמיד נכון. מרבית הפעמים הבינה מלאכותית למעשה מכוונת אותנו לאתרים מהימנים. תלמידים רוצים להיות בטוחים שהבינה מלאכותית אכן סיפקה קישורים לאתרים מהימנים, יכולים לבקש מהבינה הכוונה לאתרים אמינים, והבינה אכן תספק זאת. כאן ניתן לראות המלצות של סיגל תפארת, איך לבקש מקורות מידע אמינים מהבינה המלאכותית. לסיכום, הבינה המלאכותית משפרת את המערך הלשוני שבעבודה כתובה, היא מכוונת את התלמידים למקורות מידע עצומים ונרחבים בהם יוכלו התלמידים להשתמש בכתיבת עבודתם, ויתרה מכך הבינה יכולה לספק לתלמידים מקורות מידע אמינים ומהימנים, שתלמידים יכולים לסמוך על המידע המוצג בה. לאור טענות אלו, ניתן להסיק שהיתרונות בכתיבת עבודה בעזרת בינה מלאכותית עולים על החסרונות שנובעים מכך, ולכן על מערכת החינוך לאפשר לתלמידים להשתמש בבינה מלאכותית בכתיבת עבודתם. על מנת לוודא שהתלמידים לא נתנו לבינה מלאכותית לכתוב את העבודה בשבילם, ניתן לדרוש מהתלמידים להציג את תהליך כתיבת העבודה שלהם, וכך ניתן לוודא שהתלמידים אכן עבדו והשקיעו בה.